אנחנו עם יפתח סחר, מנכ"ל משותף של כתר. שלום יפתח. שלום מומו. אנחנו רוצים לדבר על פלסטיק, נושא שהפך להיות מאוד מוכר, אבל לפני פלסטיק כמה מילים על כתר שכולם מכירים, אבל בכל זאת תן לנו רגע מה היום, מה הכתר זה היום. אז כן, כולם מכירים את כתר, כי כתר פה יחד עם המדינה, כבר יותר מ-70 שנה, חברה שקמה בקטן, ביפו, וצמחה עם השנים להיות היום שחקן מוביל גלובלי עולמי עם מעל 20 מפעלים באירופה, בצפון אמריקה ובעיקר בישראל. וכתר מוכרת גם בגלל המוצר האיקוני של הכיסא הפלסטיק, אבל יש לנו הרבה מאוד דברים מעבר לכיסא. הדברים הם בעצם מוצרים לכל סביבת הבית, מבחוץ, בפנים, מחסני גינה, ארגזי גינה, ארגזי כלים, מדפים, ארונות ומוצרים לבית. כתר בעצם מקיפה אותנו בכל השימושים שאנחנו בבית ומחוץ לבית. מאוד מאוד יפה. אז שכתר סביבך, אתה בטוח, כן. ופלסטיק אבל, אנשים היום מזהים אותו בהרבה מאוד מקרים כמשהו שהוא שלילי, אבל זה לא ממש כך. גם לא לגבי כתר, אבל גם בכלל לגבי פלסטיק. אז בואו רגע ננסה קצת להבין אם זה גם מהזווית של כתר וגם בצורה יותר רחבה. נכון, לפלסטיק יש שם לא טוב, ושלא באשמתו אולי, אם אפשר להגיד את זה ככה, יש אתגרים בפלסטיק, יש בעיות עם הפלסטיק, הבעיות האלה הן בעיקר בשימוש בפלסטיק חד פעמי. הוא, אפשר להגיד, אויב העם אפילו, כן. כי הוא מזהם את האוקיינוסים והוא נמצא בחופים, אבל זה לא הפלסטיק עצמו, כן. זה אנשים ששמים אותו שם. נכון, וזה גם הזמינות והקלות, ובמידה כן. מסוימת אפילו הזילות, הייתי אומר, של שימוש בו כמשהו שאתה לא חושב פעמיים. בעצם. נכון, מה שנכון לכל מוצר שהוא חד פעמי. נכון. חד פעמי הוא בדיוק כמו שתיארת, השימוש, לא חושבים שמשתמשים, וזה עיקר הבעיות. כן. המוצרים של כתר הם אחרים, המוצרים של כתר הם הפוך מחד פעמיים. הם מוצרים שנמצאים איתנו שנים, לפעמים אפילו עשרות שנים. ככה הם מתוכננים, ככה אנחנו עושים איתם, ככה אנחנו עושים אותם, ומעבר לזה, צריך להשוות לאלטרנטיבות, כמו בכל דבר, גם את הפלסטיק צריך להשוות לאלטרנטיבה, וכשמשווים פלסטיק לאלטרנטיבות שלו, אז במובן אולי הכי בעייתי של מה שאנחנו היום מאוד מאוד חוששים ממנו, פליטות הפחמן, מוצרי הפלסטיק עדיפים כמעט בכל אפליקציה על האלטרנטיבות מבחינת חומרים אחרים. כשאתה מדבר על אלטרנטיבה של חומר אחר, אז בואו ניקח נגיד מוצר, ארון נניח של פלסטיק, מול חומרים אחרים, נבדוק את תביעת הרגל הפחמנית של הייצור, של השימוש, אתה בעצם אומר פלסטיק ייתן לנו תוצאה יותר טובה. כן, פלסטיק ייתן לנו תוצאה יותר טובה מאשר שימוש, מאשר אותו ארון מברזל או מעץ, לאורך חיי המוצר, פליטות הפחמן של מוצר הפלסטיק הרבה הרבה יותר נמוכות, לכל שרשרת, גם החל מהפקת החומר, דרך האפשרויות לשימוש בסוף חיי המוצר, דרך האנרגיה שנצרכת לאורך שרשרת ההספקה, וגם פלסטיק הוא מוצר קל, המוצר קל שווה הרבה פחות אנרגיה לאורך חיי המוצר. נכון, וגם בשינוע וכך הלאה והלאה. אז זה בהחלט פותח לנו פה, אני חושב, הבנה קצת יותר עמוקה, שלוקחת אותנו לשיח על כלכלה מעגלית. כן. פלסטיק יכול לקחת פה תפקיד גם בהקשר הזה, נכון? כלומר, להשתמש בו שוב ושוב בעצם. נכון, וגם יותר בקלות מאשר מוצרים אחרים. מה זאת אומרת כלכלה מעגלית, ואנחנו משקיעים בכתר המון בחשיבה על כלכלה מעגלית? אז קודם כל זה שימוש בחומר גלם שמלכתחילה הוא ממוחזר, בכתר 40% מהחומר שאנחנו משתמשים למוצרנו, הוא כבר מלכתחילה ממוחזר. יפה מאוד, 40% ומה היעד אגב קדימה? 40% והיעד שהוא יעד מרכזי בשורת היעדים שאנחנו הצבנו לעצמנו לשנת 2025, הוא להיות מעל חצי, כלומר 55% מחומר הגלם שאנחנו נשתמש בו בשנת 2025, יהיו חומרים ממוחזרים. יפה מאוד. ואגב, כשמסתכלים קדימה, אפשר להגיע ל-100% או שזה כרגע אין עדיין? אפשר, יש לנו הוכחות. יש לנו מוצרים שעשויים מ-100% חומר ממוחזר, ויש מוצרים שפחות. זה תלוי במוצר, זה תלוי בתהליך הייצור הספציפי, ותלוי גם בזמינות החומר. אנחנו כן שואפים כבר בתהליך הפיתוח,
אנחנו חושבים על, גם על הכלכלה המעגלית, גם על שרשרת הערך כולה, וגם על האפשרות להשתמש בחומר גלם ממוחזר. זה קריטי כיום למדדים וליעדים שלנו. מאוד יפה, זה מזכיר לי באמת סרטון שלכם שראיתי, שהפלסטיק כן. מדבר, ובסוף חוזר אליך, כן? אתה מנסה כן. לזרוק אותו, וחוזר אליך בצורה אחרת, הוא כן. חיל כקופסה, וחזר נדמה לי כשולחן או כיסא, נכון, או כן. משהו בסגנון הזה. מאוד מאוד הומוריסטי, אנחנו כן. מתייחסים לזה מאוד ברצינות, כן. כי, זה, כי אנחנו רואים בזה גם חשיבות וגם ערך מעבר לקטר, ואתה יודע, התחלנו בזה, כן. להגיד את האמת לפני הרבה שנים, כתוצאה ממחירים יותר נמוכים של חומר גלם ממוחזר, היום זה לא המצב. היום גם החומרים הממוחזרים, המחיר שלהם עולה, אבל גם החשיבות שלנו הרבה יותר ברורה מעבר למחיר. כן. אז יש לנו פה בעצם הפלסטיק עצמו הוא חומר שאם משתמשים בו נכון, אפשר לייצר ממנו קודם כל את זמן מאוד ארוך, זה לא אחת פעמי הזה שאנחנו מיד זורקים, תהליך הייצור ביחס לחלופות יכול להיות הרבה יותר יעיל, משפיע בצורה, בוא נאמר, פחות אם נמדוד את טביעת הרגל הפחמני, ואחר כך גם ניתן למחזר ובכלכלה המעגלית להשתמש בו שוב. יש פה את הרכיב שלנו חזרה כצרכנים, okay. מה קורה עם הנכונות פה להחזיר או לקחת okay. חלק בתהליך הזה? אז רואים ניצנים של מגמה, אבל הניצנים עדיין נמוכים. העולם נבנה לאורך שנים לשרשרת אספקה קווית, לא מעגלית. אנחנו יודעים לקבל מוצרים, אנחנו פחות יודעים מה לעשות איתם בסוף חייהם. יש כבר אזורים שבהם זה יותר מפותח. אנחנו פועלים שגם במוצרי פלסטיק, סגירת המעגל, או מה שאנחנו קוראים reverse supply chain, להחזיר את המוצר מהצרכן, ייכנס יותר ויותר קודם כל למודעות, ואז גם ליכולת שלנו לאסוף את המוצרים, למחזר אותם. ברגע שהמוצר אצלנו, אין לנו בעיה למחזר. הסיפור הוא באמת ההבנה הצרכנית והיכולת שלנו ושל כן. אחרים לאסוף. כל המערך, בעצם צריך לבנות פה מערך לוגיסטי כן. שלם, שיודע גם לספק וגם לאסוף. ואנחנו לא מדברים פה על, על, על משהו קטן, אנחנו מדברים פה בעצם על, על ריהוט בחלק מהמקרים. נכון. והיו פה ניסיונות ככה ליצור, נכון, היה איזשהו שיתוף פעולה עם הצופים, זה כן. פעולות חינוכיות, איך מגיבים לזה בציבור? התגובות הן, לפעמים יש גם תגובות ציניות, כן. אבל בסך הכל התגובות מאוד חיוביות. יש רצון מצד הציבור, במיוחד, כמו שציינת, עם תנועת הצופים ואנשים צעירים, יש רצון לקדם את הנושא, ואנחנו שם, אנחנו שם בשביל לקדם את זה גם בדחיפה מעצמנו, וגם יש, אנחנו רואים ערך חינוכי ארוך טווח, בזה שצרכנים יבינו שלא אפשר, לא לזרוק כל מוצר בסוף חייו, כן. יש מי שיקח אותו, יש מי שיטפל בו. הסיפור הוא הכרה והבנה יותר מאשר מערכת של supply chain. אם אנחנו יודעים לשלוח, אנחנו גם נדע להחזיר, אנחנו וחברות כמונו. כן, מאוד מאוד יפה. הרבה מאוד ניהול שצריך לעשות כאן בשינוי בעצם כל התהליך, אבל לזכור שבעצם הפלסטיק עצמו הוא חומר שבהחלט, מה שנקרא, עוזר לנו בסופו של דבר. לסיכום ככה, שמסתכלים על קטר, שמסתכלים על תעשיית הפלסטיק ככה קדימה משמעותי, יש פה איזה דברים, יש פה איזה שינויים ככה שצפויים לנו ושווה לעקוב אחריהם? תעשייה היא ענף שזז לאט בהרבה מאוד מהמקרים, אבל חשוב להבין לאן רוצים ללכת וחשוב לדחוף. כן. ואנחנו עושים המון מאמצים, שמים משקיעים בפוקוס ניהולי, באנשים שעוסקים בנושא הזה, ואנחנו עושים הרבה. חלק מהדברים פחות מצליחים, חלק יותר מצליחים. מה שברור לנו זה שבשביל להגיע, אנחנו מוכרחים להתחיל ללכת, וזה מה שאנחנו עושים. מאוד מאוד יפה. אז יפתח, נמשיך לעקוב, ותודה רבה.